היה לבית, היה לנו 15 קוף ולגינה. איפה את יודעת? שים את זה באופניים, תצעק על מישהו. אסור להראות זה תומר, עכשיו הוא ידבר, לא יכול להגיד. אבא! אבא! לא משמח. איך זה סמוני? צריכה עוד זה. משהו, אבא. וואו, וואו. איך זה נפצע? זה היום אתה. אתה מבטיח לו קטע וידאו? למה? אין בעיה, אתה יכול להחיק את זה על הוידאו שלך כמה שאתה רוצה. הנה הגלגל. שהגלגלית זה. זה לי מיגה. זה הקטע של החיים, באמצע מלון. איפה שיש לא, אז תראי, תשימי רגע. זה גבוה נורא, תשתגעת. זה יפה ככה. זה ייפול את חושבת? מה את רוצה, בגובה כזה? תראי, תשימי, בואי ונראה, נו, בואי נראה. לא, אבל בוטים לא טוב. זה רק חיפה ידיים. לא, זה נמוך. זה נמוך מדי? כן, את לא רואה, תראי איזה גובה. לא, אבל תורידי, אנחנו נביא עוד אחד אותו דבר, בגלל זה אני שואלת אותך. זה גבוה לך מדי, אז זה אולי גובה כן טוב. זה גובה כן? תמעים אותי וזה יהיה נורא מגעיל. נכון, אז תפסיקי. אוי, ואולי עוד שמעו גם את המילים, שכחתי. מה את רוצה? זה? יואל, עכשיו איפה את שמת את זה שם? איפה? שמה בין הברכים? אולי זה לא זה. נעים לעין. עכשיו נראה אם זה ערב לכם. אבל אפשר לקחת כל הפעם. תוכלי, אחר כך נראה איך זה ישפיע עליי. זה לא מיידי. לא, אצלנו זה מיידי. אוי ואבוי. לא אכפת לי שאת תמרחי, אבל אל תמרחי אותה. יש משהו חטוף. הוא לא מצלם אותי. נשבעת לה. האחיות. העולה החדשה הזאת. זה יפה יפה. היא לא אתיופית. לא
קולה? נעמי. נעמי. קולה? למי אני אתפר? להגיד מזל טוב לאמיר, ושיהיה לו בר מצווה שמח. תודה. יופי אמרת. חברי הכיתה שלו, שהם כולם בשנת בר המצווה השנה. קודם כל נאחל להם בהצלחה בהמשך, גם בתיכון, גם בצבא, והלאה. שימשיכו כמו שהם היו עד היום. מזל טוב. זה עובר מהר, אין לך מושג. הברקן הגורדן, אני הולכו לכדרר בכדור. במגרש הכדורגל, שעות מבלה, צפייה ובסלים תמיד מתחרט. מהמגרש בריצה לאימון כדורסל, תאמינו או לא, העסק לא קל. בערב עם אורי עומרי, נועם, חברות בניצן, נסיעה במשחק בליגת הגולן. בקס על מקום ראשון בליגה, זו החבורה ניצחון לסיגה. בין רכיבה על אופניים ובין שחייה בבריכה אחר הצהריים, מספיק ללמוד, להכין שיעורים, תמיד מוכן למבחנים. הרבה ברכות וגם יכולים להמיר, מאיתנו מכל החברים. אמא נאה ואבא ג'בר. הבר, בר מצווה, עטוף באהבה. במשק מוכן תמיד לעזור, לקטוף, לרסס, לגזום, לעדור. בטרם שחר אדרד את האור. בכל זאת בשביל להזיז הטרקטור. זה לא כל כך בגללו, זה יותר בגללה, זו מחלת ההגה, להלן המחלה. בבית סביב בגינה עם קלשון, עד שלא יסיים לא ילכו לישון. מתחיל הוא ראשון וגומר אחרון, והכל בשביל סיבוב בטרקטורון. זה לא הוא, כי אם מישהו מוכרח להוציא את הזבל, לרוקן את הפח. אמיר היקר, איזה ילד מוכשר, חרוץ וישר, גבוה כהר, חזק מופר, והעיקר מאושר. עם אחים שכאלה אתה מסודר, אחות כה גדולה ואח בפלסר, היום אתה בר מצווה, עטוף באהבה. וכל העתיד לפניך אמיר, לא סתם בן מושב, אלא בן של גביר. ורק כך תחשוב כבן ענקים, כי לאבא שלך יש 2 משקים. והכל עוד צעיר, אדוני החביב, שתגמור הפלסר, הכל פה יניב. וחשבת על זה שיש לך חלק, איזה שהוא בתחנת הדלק?
והיא עוד תגדל ותראה לצידה בר, בית קפה ואולי מסעדה. אז אמיר היקר, איך אתה מסודר? לא נורא, אבל העיקר שייך לעבר. תשמע ותבין איך אתה מסודר. האם ידעת, האם שמעת, באיזה תאום ודיוק שיצאת? אז הנה הסיפור בקיצור וצנזור. כשהיית עדיין בגדר תכנון, בחדרי המיטות נערך הדיון. שכל לידתך תהיה מיוחדת ותצא לעולם ביום ההולדת של אמא. אתה פשוט מתנה נעימה שעשתה אמא עם אבא לעצמה. וכך היה בחדרי החמ"ל, עת יצאו הספינות ונטשו הנמל, כך חלפו להם 9 ירחים שאתה ואמא ביחד הולכים. מה זה הולכים? נוסעים לבית החולים, כי היום מוכרחים לצאת לאוויר העולם. היום יום הולדת נראה לכולם, ואז בנדנודים קשים ונועזים זוכה עמך לקבל זירוזים עד שאתה החלטת לצאת. ובגלל אותם זירוזים למכביר יצאת זריז, מכדרר, מעביר, ספורטאי למופת, קלעי מחונן, כי אתה מתוכנן. אז אמיר היקר, תגיד לי ישר, עכשיו זה ברור איך אתה מסודר, מאושר ומוכשר בכל מה שיש. האם זה ברור לך שכל המשפחה שלך זה אוקטן 96? אנחנו רוצים להראות לכם כמה תמונות מתקופות בחיי אמיר, אז רק שנייה. לא, את מה שהיה לפני הלידה, איך הוא? לאמיר תגידי לו ברכה, תשאי לו ברכה. יאללה, תגידי לו מזל טוב. תגידי לו לאמיר מזל טוב. לאמיר מזל טוב. אבא. אתה יכול לעזוב עם המשקיעות שלך, תגיד. זה יש לה.
לבעלם לעשות, לצערי עוד 65 שנה. יש הכל, תודה. אני אוהבת פירה שחורה. מה חשבת? קודם טענתי. לתת אישור. יש פה הזמנה. שחס וחלילה לא יהיה משהו. מבקשים בירה שחורה. הייתה בזה. אני לא שותה מתוק, לא קוקה קולה, לא מיצים, שום דבר. הבת של אנשים מיוחדים יכולים לעבוד, היא לא מביאה שום חלו, היא לא הרוויחה כלום. היה משרה ממשלתית, אז היא קראה בעיתון על איזה משרה של משפחה ישראלית מחפשת מטפלת. היא קיבלה את המשרה. בארץ חסרה הרבה מאוד כסף, באמת נתנו לה מכל הלב. אח שלה 20 וכמה ארבע שנים. היינו באמריקה, שניהם נכדים שלי, היינו עם שניים אלה. אחר כך עם אחר נורא, צד הדתיים, נסיעה משפחות, אחר כך חזרתי לניו יורק, אז אחותי חזרה בינתיים, הייתה באירופה, הייתי עם אחותי. מה, יש גשם? ומחר רציתי לנסוע. אני לא אוהבת את הגשם הראשון, אז לא יודעים, אם סנדלים, אם יכולים
זה לא הולך.